ערב שבת שלום לכולם, <clears throat> אנחנו לפני פרשת תרומה, פרשת תרומה היא הפרשה שבה הקדוש ברוך הוא מצווה את כלל ישראל, עם ישראל, לבנות משכן. במשכן פירוש המילה זה מלשון שכינה, הקדוש ברוך הוא ישכון ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. <clears throat> בדבר תורה, הקצר הזה, ננסה להתייחס בקצרה לנושא גדול ורחב, וזה עניין הארון. הארון, אין ספק, היה הכלי החשוב ביותר במשכן, מכיוון שבארון היו מונחים הלוחות, הלוחות, יותר מאוחר גם שברי הלוחות, לוחות ושברי לוחות מונחים בארון, ועל הארון הייתה כפורת. הכפורת הייתה מכסה. מלמעלה של הארון, כי את הלוחות הכניסו מלמעלה, אז הארון היה בנוי כמו תיבה, כמו ארגז, ארגז פתוח, שלמעלה יש כפורת, אז אחרי הכנסת הלוחות לתוך הארון, הכיסוי היה כפורת, ובכפורת היה דבר מאוד מעניין. היא הייתה עשויה כולה מזהב, אבל משני קצות הכפורת, הקדוש ברוך הוא מצווה לעשות שני כרובים. אני אקרא את זה בלשון הפסוק. ועשית כפורת זהב טהור, המאתיים וחצי אורכה והמה וחצי רוחבה. ועשית שניים כרובים זהב, מקשה תעשה אותם משני קצות הכפורת. ועשה כרוב אחד מקצה מזה, וכרוב אחד מקצה מזה. מן הכפורת תעשו את הכרובים על שני קצותיו. עכשיו, הכרובים, פירוש ה... ההבנה של המושג, כרוב, זה מין דמות של ילד, ילד קטן. שני כרובים, היו שני כרובים כאלה, עומדים במקביל זה מול זה, אחד זכר ואחד נקבה, כך כתוב במדרש, והיה להם כנפיים. והיו הכרובים פורסי כנפיים למעלה, שוחחים בכנפיהם על הכפורת, ופניהם איש אל אחיו אל הכפורת יהיו פני הכרובים. ונתת את הכפורת על הארון מלמעלה, ואל הארון תיתן את העדות אשר אתן אליך. ונועדתי לך שם ודיברתי איתך מעל הכפורת מבין שני הכרובים, אשר על ארון העדות את כל אשר אצווה אותך על בני ישראל. אז הדבר המסתורי פה הוא עניין הכרובים. קודם כל, בעשרת הדיברות, הקדוש ברוך הוא אומר לנו בצורה מאוד חד משמעית, שאסור לנו לעשות פסל וכל תמונה, אשר בשמיים ממעל ואשר על הארץ מתחת, ולמעשה זאת העבירה החמורה ביותר בתורה, העבירה החמורה ביותר בתורה היא עבודה זרה. כלומר, לעשות דמות, דמות. על הרקע הזה, הציווי פה לעשות קרובים על ארון העדות בקודש הקודשים, הוא טעון ביאור. טעון ביאור, זאת אומרת, כנראה שיש פה דבר מאוד מאוד מסוים ומיוחד מאחורי עניין הקרובים האלה. אז כתוב כאמור במדרש שהקרובים האלה הם זכר ונקבה. בקבלה מבואר שהקרובים האלה הם בעצם, זה מופיע גם בדרש, בדרש, בגמרא, שהכרובים האלה הם מייצגים את הקדוש ברוך הוא ואת עם ישראל. וזה הזכר והנקבה, הזכר זה הקדוש ברוך הוא, הנקבה זה עם ישראל, ופניהם היא של אחיו, אבל יש להם כנפיים, והכנפיים האלה שוחחים על הכפורת. בקבלה הדברים קצת יותר פנימיים, יותר עמוקים, בעניין של קוד שבריחור ושכינטה. <clears throat> מה עניינם של הקרובים? שוב, זה עניין מאוד גדול ועמוק ורחב, ואנחנו נתייחס אליו ממש כאן בקצרה על קצה המזלג. אנחנו מוצאים בדיוק את אותו ביטוי במקום מוקדם יותר בטוח, ממש מההתחלה, בפרשת חטא אדם הראשון. אחרי שהאדם הראשון הוא שם בגן עדן, הצטווה, עצובה על ידי הקדוש ברוך הוא לא לאכול מעץ הדעת טוב ורע, ועבר על הציבורי ואכל מן העץ, אז uh, היו לזה הרבה תוצאות, הרבה השלכות. בין היתר, כתוב בספר בראשית, בפרק ג', ב, בסוף הפרק, כך: ויאמר השם אלוהים, הן האדם היה כאחד ממנו לדעת טוב ורע, ועתה פן ישלח ידו, ולקח גם מעץ החיים, ואכל וחי לעולם. נזכור, בתוך גן העדן ישנם שלושה סוגים של נטיעות. כל עץ נחמד למראה וטוב למאכל, עץ החיים בתוך הגן, בתוך זה בתווך, בדיוק באמצע, ועץ הדעת טוב ורע, שהוא לצידו של עץ החיים בתוך הגן. והציווי היה לא לאכול מעץ הדעת טוב ורע, רק זה. כלומר, החדש ברוך <אחור> הוא אמר, לפני שהוא אמר לאדם לא לאכול מעץ הדעת טוב ורע, הוא, הוא כן אמר לו, מכל עץ הגן אכול תוכל. הוא אמר לו, מכל עץ הגן אכול תאכל. מכל עץ הגן אכול תאכל, זאת אומרת, מכל עץ נחמד למראה וטוב למאכל, וגם מעץ החיים. מעץ הדעת טוב ורע אל תאכל, כי אם תאכל תת... תהיה מחויב מיתה, והוא אכל, ולכן הוא מחויב מיתה, ולכן אחרי שהוא אכל מעץ הדעת טוב ורע, צריך להרחיק אותו מעץ החיים. כי מי שאוכל מעץ החיים חי לעולם, ועכשיו חלה עליו גזירת מיתה, לכן צריך להרחיק אותו מעץ החיים. אז כך כתוב שם, ויאמר השם אלוהים מן האדם היה כאחד ממנו לדעת טוב ורע, והטפה נשלח ידו ולקח גם מעץ החיים ואכל וחי לעולם. וכתוב כך, וישלחהו השם אלוהים מגן עדן לעבוד את האדמה אשר לוקח משם, ויגע רשת האדם, וישכן מקדם לגן עדן את הכרובים ואת להט החרב המתהפכת, לשמור את דרך עץ החיים. מאוד מעניין. יש שני שומרים בשערי גן עדן, אחרי הגירוש של אדם מגן עדן, אחרי החטא, לאחד מן השומרים קוראים קרובים, לא קרוב, קרובים בלשון רבים, ולהט החרב המתהפכת. ובפסוק כתוב שעניינם של שני השומרים האלה, הקרובים, ולהט החרב המתהפכת, זה לשמור את דרך עץ החיים. כלומר, למנוע, לשמור, מזה שהאדם ילך אל, ח... אל עץ החיים ואכל וחי לעולם. אוקיי. Okay. כאן אצלנו, בתוך הארון נמצאת התורה. מבין שני הקרובים, הקדוש ברוך הוא מדבר אל משה רבנו את כל אשר אצווה אותך על בני ישראל, זאת אומרת התורה. והתורה, כידוע, עליה נאמר, עץ חיימי למחזיקים בה ותומכי המאושר. יוצאים כן, שהתורה נמצאת בתוך הארון. על הארון יש מכסה, וחלק מהמכסה הזה, זה הקרובים ששומרים על התורה שנמצאת בתוך הארון. והנה שוב, הקרובים ששומרים את דרך עץ החיים. מה פשר הדבר? אז בואו ננסה קודם להבין. את המושג קרובים, כשנצרף לזה עוד דבר גדול, וזה יחזקאל הנביא, בפרק א', רואה חזון, חזון מדהים שמוכר תחת הכותרת מעשה מרכבה. מרכבה קרובים. יש מרכבה, ועליה רוכב המלך, ריבונו של עולם. ובמרכבה הזאת, יש, בפרק י', המרכבה מתוארת בספר יחזקאל פעמיים, בספר, בפרק א' ובפרק י'. בפרק י', בפרק א' כתוב, שיש ארבעה צדדים או פנים למרכבה. כאשר מלפנים יש פני אדם, מימין יש פני אריה, משמאל יש פני שור, ומאחור יש פני נשר. בפרק י', יחזקאל חוזר, על תיאור המרכבה, בהבדל אחד. מלפנים זה פני אדם, מימין זה פני אריה, כמו בפרק א', אבל משמאל, במקום פני נשר כתוב פני כרוב. כרוב. ומאחור פני, סליחה, במקום פני שור, פני כרוב, ומאחור זה נשאר פני נשר. יוצא אם כן, שבמרכבה בפרק י', יש לנו פני אדם ופני כרוב. כאשר כרוב זה אדם. קטן, אז אכן, צעיר, ילד, אז באמת הגמרא אומרת שזה א רב רבי ו זוטרי, פנים גדולות של אדם בוגר ופנים של אדם צעיר. עכשיו, בדברים האלה יש סודות עצומים ונ... ונשגבים. המושג כרוב קשור, כך אומר המהר"ל, בואו אקרא לכם קטע מדבריו של המהר"ל, בחידושי אגדות, מסכת קידושים דף עין, אז כתוב כך, שהכרוב הוא מרכב השכינה. כדכתיב בספר שמואל יושב הכרובים. ומפני שהכרוב הוא מרכב של שכינה נקרא כרוב, כי הוא אותיות רכב. <אז> כמו שכתוב בשמואל ב' פרק כ"ב, וירכב על כרוב ויעוף. אז זה לא סתם לשון אופל על לשון, אלא כרוב זה מרכבה, זה רכב. השכינה רוכבת על הכרובים. השכינה מדברת מבין שני הכרובים. התורה מוגנת הן בארון הקודש. בארון שנבנה במשכן על ידי הקרובים, ואין בגן העדן עץ החיים. עץ החיים שמור לשמור את דרך עץ החיים באמצעות הקרובים. עכשיו יש גם משמעות לעניין של חרב, להט החרב המתהפכת, אבל לא ניכנס לזה עכשיו. רק נסביר כך, שסוד הקרובים הוא הדרך להיכנס ולהגיע אל אותו עץ, עץ החיים, שנמצא בגן עדן, שאדם הראשון בעקבות החטא הורחק ממנו. כשהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, כתוב על התורה, על הלוחות, שדבר השם היה חרות על הלוחות. אל תקרא חרות, אלא חרות, אומר המדרש, חרות ממה ממלאך המוות. מלאך המוות זה הנחש הקדמוני שגרם, או פיתה את אדם והביא עליו את המוות. ולכן הדרך לחזור אל גן העדן היא דרך שני הקרובים. אבל אי אפשר לחזור, והקרובים שומרים כאילו למנוע את האדם. אז זה נכון, זה למנוע את, את אדם הראשון שחטא. מכלל צאצאיו של אדם הראשון יש את עם ישראל, שהזדכך בייסורים ומרקים עוונות של גלות מצרים, וקיבל את התורה. כלומר, בעוד שהאדם הראשון הצטווה, ולא קיים את הציווי, לפני שהקדוש ברוך הוא מציע לנו את התורה, הוא שואל אותנו, אתם תקיימו את הציווי? ואמרנו נעשה ונשמע. כלומר, עם ישראל כעם אמר הפוך מאדם הראשון. אדם הראשון אמר, לא נעשה ולא נשמע. ואנחנו אמרנו נעשה ונשמע. ולכן, הקרובים הם המחסום שאחרי החטא. אבל אותם קרובים עצמם מאפשרים את הגישה אל עץ החיים אחרי תיקון החטא באמצעות הקבלה, קבלת הנעשה ונשמע, שזה בדיוק הדבר האפור, זה התיקון לקלקול של חטא אדם הראשון. אילמה לחטא העגל, שגרם את שבירת הלוחות, את שבירת הלוחות ואת שבירת החרות על הלוחות, את שבירת החירות במהלך המוות, אז היינו מתקנים לגמרי את חטא הדם הראשון. אבל בגלל החטא, שגרם את שבירת הלוחות, יש לנו את הלוחות, אבל זה לוחות ושברי לוחות. קיבלנו גם את הלוחות השניים, הם לא היו לגמרי, לגמרי, לגמרי במקומם של הלוחות הראשונים, היה הבדל בערך ובמדרגה. לא, לא זכינו ללוחות הראשונים, רק לשניים. אבל הלוחות ושברי הלוחות נמצאים שם, בארון. והדרך שלנו להגיע אל המצב שהאדם הראשון הפסיד, שזה ביום החולחה ממנו מות תמות, ביום שתאכל תהיה בר מוות, על עם ישראל כתוב שכל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. חלק לעולם הבא זה המציאות הנצחית. אז נכון, בגלל חטאת אדם הראשון צריך לעבור את מעבר המוות, אבל עניינה של התורה הוא לתת לנו הוראות במסגרת הקיום שלנו כאן, בעולם הזה, איך לעשות את המצוות הכתובות בתורה, מצוות מלשון צוותא, חיבור נכון של חומר ורוח, כדי שאחרי המוות ותחיית המתים, נזכה למדרגה ההיא של אדם הראשון לפני החטא. ונזכה למציאות של אין מוות, למציאות הנצחית האינסופית. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. וזה עניין הקרובים, או זה חלק קטן מעניין הקרובים שנמצאים על הארון. שיש קשר מרתק בין הקרובים האלה לקרובים בספר בראשית, פרק ג', וכמובן שיש הרבה יותר ממה שאמרתי פה עכשיו, כדי שצריך ללמוד כדי להבין יותר את העניין הזה, אבל במסגרת דבר התורה הקצר הזה, לשבת פרשת תרומה, אז זה מה שאפשר להספיק. יהי רצון שכולנו נזכה לעבור את המעבר הזה. ולחזור חזרה אל המדרגה של אדם הראשון לפני החטא, דרך החיבור לעץ החיים, שנמצא בארון הקודש, בין שני הקרובים. שבת שלום לכולנו.